ממשיכים את ההתקפת עומק שלנו מעבר לנחל עזה. חצינו את הנחל על גבי גשרי חיר עם חירניקים ומהנדסים ועם גשר שריון להעביר את כל הרקם שלנו. ועכשיו אנחנו נמצאים עמוק עמוק ברצועה, מוצאים בעצם את מנהרות הטרור הראשונות שמהם התחיל הכל. מה שאנחנו יכולים לראות פה זה פיר בעומק של 15 מטר, מבוטן עם סולם תקיפה שמתפצל בעצם לתוואי המקורי והראשוני של החמאס.